שלום לכולם. הפטרת השבוע, הפטרת נחמו, כוללת בתוכה את הפסוק ממנו נלקח שם קהילתנו, מבשר ציון. על הר גבוה, עלי לך מבשרת ציון. הרימי בכוח קולך, מבשרת ירושלים. הרימי, אל תיראי. אמרי להרי יהודה, הנה אלוקיכם. מדוע צריכים מבשרי ציון להרים את כולם? האם העם העייף והיגע משנות הגלות הארוכות לא ישמח לשמוע על הנחמה והגאולה אף אם יגיעו בלחישה? התשובה המפתיעה למדי היא לא. כמו שנאמר בפסוקים הקודמים, יבש חציר, נבל ציץ, כי רוח השם נש ובו. אכן, חציר העם. יבש חציר, נבל ציץ, ודבר אלוקינו יקום לעולם. כמו החציר המתייבש, כך גם רוחו של העם יבשה. אכן, חציר העם. לאחר אלפי שנות גלות, האמונה בגאולה הופכת להיות מין תקווה חלומית, שאיפה שנמצאת מחוץ למעגל הציפיות שלנו. כשאנו רוצים לומר על משהו שהוא רחוק מאיתנו, אנו אומרים, כשיבוא המשיח. הגלות הקשה ביותר היא גלות השכינה מאיתנו. הסתתרות הפנים. החורבן הקשה ביותר הוא חורבנה של מערכת היחסים שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא, כמו הילד שכבר איננו מאמין שאביו יחזור אליו. כמו העם במצרים, הנתונים בקוצר רוח ובעבודה קשה, ואינם יכולים ומסוגלים להאזין לבשורת הגאולה של משה, כך עם ישראל בסוף הגלות הקשה אינו מסוגל להאזין לבשורת הגאולה שמבשרי ציון, ולכן אלו צריכים לעלות על הר גבוה ולהרים בכוח את קולם. אך מי שיצליח להקשיב ולהאזין, ישמע את קול המבשר, הנה אלוקיכם. עדיין שמים אנו את צום תשעה באב, עדיין רחוקים אנו מן הגאולה השלמה, אבל זכינו לחיות גם את רגעי הנחמה. אנו רואים את היהודים נקבצים בחזרה לארץ ישראל, רואה עדרו יראה, בזרועו יקבץ תלאים, ובחיקו יישא, עלות ינהל. המבשר רוצה להזכיר לנו שחזרת היהודים לארצם, יישובה של הארץ, כוחה הכלכלי והצבאי כשנדרש. כל אלו הם התגלות כוחו של הקדוש ברוך הוא. הנה השם אלוקים בחזק יבוא, וזרועו משללו, הנה שכרו איתו, ופעולתו לפניו. אנחנו, שזכינו לחיות בארץ ישראל, שומעים את הקריאה בכוח שמבשר ציון, רואים בעיניים את פעולתו של הקדוש ברוך הוא, חובה עלינו להכיר בכך. שאלו הם מעשיו של אלוקי ישראל המנחם, הגואל והמושיע. נודה ונהלל אותו על כך, וגם נמשיך להתפלל ולבקש שהתגלות השם תתחזק ותהפוך לברורה כל כך עד שנגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר. הגלות האמיתית היא גלות השכינה, והגאולה האמיתית עליה מבשר, מבשר ציון, הנחמה האמיתית היא חזרתה של השכינה. אבא חזר הביתה. שבת שלום, שבת של נחמה.